בוקר טוב לכל המאזינים וברוכים הבאים לערוץ הפודקאסטים של חברת אורן, הסניף הישראלי של פירמת הייעוץ הבינלאומית המובילה אורן אינטרנשיונל. אמיר, בוקר טוב. בוקר טוב, בני, מה שלומך? בסדר גמור, בסדר גמור. אנחנו נצלול היום לנושא אה, כואב. אבל צריך שיקרה לפעמים, של מתי מפטרים לקוח. אז קודם כל, כל תודה רבה, ואז בואו נתחיל קצת אורן, אנחנו הסניף הישראלי של אורן אינטרנשיונל, פירמת ייעוץ עסקי ניהולי הפרוסה ב-70 מדינות ו-300 סניפים, אחת מחברות, פירמת הייעוץ המובילות בעולם. כאשר אנחנו מעניקים ידע ייחודי, ניסיון, בעזרת שימוש במתודולוגיות, על מנת לייצר יתרון תחרותי מוטה לקוח לכל הלקוחות שעובדים איתנו. החברה בנויה ממספר מחלקות, כאשר ההסתכלות שלנו זה הסתכלות 360 מעלות על כל צרכי העסק, ואנחנו נעזרים בידע הצבור ברשת הבינלאומית, על מנת להביא פתרונות מתקדמים, איכותיים, מוכחים בארץ ובעולם, כך שהחברות שעובדות איתנו יכולות להגיע לביצועי סי שנה אחרי שנה אה, לאורך זמן. במשפט אחד עליי, אה, אני מביא איתי ניסיון כבר של 30 שנות עבודה בתחומי התעשייה, מעולם ההייטק ותחומים אחרים, כאשר ההתמחות שלי היא למעשה ממוקדת מכירות, ובשנים האחרונות אה, אני מתמחה ומתמקד בנושא שנקרא Shared Value Creation, שזה יצירת ערך משותף על מנת לסייע לגופים להגדיל את המכירות שלהם דרך הגדלת הערך שהם נותנים ללקוחות שלהם. אז בין זה בקצרה עליי ועל החברה, ומכאן והלאה אנחנו יכולים לצלול מדוע ולמה צריכים לפטר לקוח. כן, אז האמת ששנינו מגיעים מיילג' ארוך בתחום המכירות, ובואו נתחיל בלמה מחלקת המכירות צריכה לפטר לקוח. זאת אומרת, החברה מספיק גדולה, יש הנהלה, יש כל מיני מנהלים, מה שנקרא, מי נתן את הזכות למחלקת המכירות להחליט את מי מפטרים? אז אני אתן לך דוגמה לאחרונה, חברת עשייתית אה, אה, בינונית בסדר גודל של 100 עובדים, שליוויתי אותם ועשיתי שם תהליך, עלה נושא מאוד מאוד מעניין. אה, תוך כדי השיחות ראינו שלמעשה יש מצבים בהם הלקוחות, מבקשים אה, דברים שמחלקת המכירות מבינה שמזה לא יצא עסקים ולא יהיה הכנסות ולא יהיה מכירות רווחיות. הצורך של לקוחות לקבל שירות, לקבל מידע, לקבל אה, אה, עוד זוויות על המוצר, על השירות, הוא ידוע והוא ברור וזה בסדר גמור, אבל שהלקוח הזה מתחיל ל, לדרוש מעל ומעבר ולמעשה הוא גוזל זמן, הוא גוזל משאבים ובצורה הזאת למעשה הוא מקטין את הנט פרופיט, את הרווח הנקי מתוך כל עסקה, זאת נקודה שמישהו צריך להחליט מה עושים עם הלקוח. עכשיו לכאורה אתה יכול לבוא ולהגיד אוקיי, okay, ההנהלה הבכירה, ה-CXO, המנכ״ל, הוא זה שצריך להחליט מ... האם לפטר את הלקוח הזה כן או לא. מה זאת אומרת לפטר? לפטר. זאת אומרת להפסיק את הפעילות עם אותו לקוח. אבל דבר מעניין קורה. מה שקורה זה שהמנכ״ל לא בהכרח רואה את כל התמונה. כי המנכ״ל יושב ומסתכל על מיליון דברים אחרים. הוא לא מבין את המשמעות מבחינת מחלקת המכירות, מה זה אומר שהלקוח הזה במחאות כפולות ומכופלות מטריד אותם או מבקש את זמנם. יש לזה השלכות רציניות מאוד. ואחת ההשלכות אבל ש... אני רוצה ש... לאתגר אותך, אני, אני רוצה לאתגר אותך רגע. יש מקרים טוב. שבא המנכ״ל אליי ואמר לי, תקשיב, זה לקוח קטן מאוד, מאוד לא רווחי. אבל הוא מאוד אסטרטגי לארגון כי אנחנו רוצים לבנות עוד כמה קומות עליו בטווח ארוך. עכשיו אתה יודע, אני בתור אה, איש מכירות, מנהל מכירות, קודם כל הרבה כסף אתה לא רואה מזה, זאת אומרת יש את השכר בסיס, יש עמלות, אז אני מבין שפה נכון. הרבה כסף אני לא אראה. הארגון שם את זה כיעד אסטרטגי, זאת אומרת מודדים אותי במה התוצאות יהיו. קונפליקט. מה עושים? זה קונפליקט וזה לא קונפליקט. Okay. כי מנכ״ל, הרי מה המטרה של מנכ״ל? המטרה של מנכ״ל זה להשיא, להגדיל את הערך של החברה. מה זאת אומרת להגדיל את הערך של החברה? בינך לביני, להגדיל את הערך של החברה זה יותר כסף בבנק. עכשיו, המטרה שלי כצוות מכירות או כסמנכ״ל מכירות או כאיש מכירות, זה לא להביא סתם מכירות, אלא להביא מכירות רווחיות. זאת אומרת שהפער בין מחיר המוצר לסך הכל ההשקעה בתהליך המכירה ובפיתוח המוצר יהיה חיובי וחיובי גדול. נכון שמניסיוני מעטות החברות שבאמת בוחנות עד קוצו של יוד את ה-cost of sales. Mm -hmm. האם הם מחשבים את הזמן שאיש המכירות נסע היה בטלפון, כתב את ההצעה, כתב את ה-RFP, עד כמה באמת הנט פרופיט הוא אמיתי. ואת זה לדעתי חייבים לעשות אנשי המכירות. ולמה? בטרמינולוגיה שלי אין דבר כזה איש מכירות. העידן המודרני מעמיד בפני צוות המכירה אתגרים שאם הם ימשיכו לחשוב כמו אנשי רגילות, כמו אנשי מכירות רגילים מהתקופה הקודמת, הם לא יוכלו לייצר עסקים לאורך זמן. כי היום איש המכירות הוא חייב לדעת לייצר עסקים. ואני קורא להם ביזנס מייקרס, לא סלסמן, אלא ביזנס מייקרס, ואם איש המכירות הוא זה שאמור לייצר עסקים לחברה, והוא זה שצריך להביא את העסקאות הטובות ביותר, קרי עם הנט פרופיט הגדול ביותר, לכן צריך לעבוד ביחד עם מיש המכירות על התמונה המלאה, לא איך רק הוא מביא מלקוח אסטרטגי, כי אולי הלקוח הזה הוא מאוד מאוד אסטרטגי, אבל הוא הפסדי ברמה כזאתי, שסך הכל הנט פרופיט של מחלקת המכירות נהיה שלילי. זאת אומרת שמה שאתה אומר כאן, ככל שאותו ביזנס, דבלופמנט או מייקר, כן, בקטע הזה, יהיה יותר בתמונה ויבין את האקו-סיסטם, כך למעשה ההצלחה תהיה יותר גדולה. ככל שיסור ממנו מיקרו, אוקיי, תסתכל רק על היעדים שלך ועל המוצרים שלך ותרוץ קדימה, למעשה מפספסים בגדול. זה מפספסים והעסק יכול לא להרוויח. אני מצפה היום מה, מדרג ההנהלה הבכיר בעידן של אחרי קורונה במיוחד שה, שהדברים השתנו, חייבים לחשוב אחרת. זאת אומרת שאני לא יכול לפעול בשיטות כדוגמה של שיטת אבחור קוסט פלוס, כי זה לא מתאים. אני בתור איש מכירות חייב שיהיה לי את היכולת לנהל דיאלוג עם הלקוח על מנת להבין על מנת להבין, אני מצד אחד, אני הא, האיש המכירות של הארגון והלקוח, להבין mm -hmm. את הערך, את ה-value שהלקוח מקבל מהמוצר או עם השירות שלי. עכשיו, אם הערך הוא מספיק גבוה מצד אחד, ומצד שני הלקוח מבין את זה, ואני יכול לייצר איתו דיאלוג שוטף, mm -hmm. אנחנו מתקרבים למכירה רווחית. אבל מאותו אירוע שהיה לי, מסתבר, שאחד הלקוחות הגדולים של החברה, דרש משאבים רבים מאוד בשירות, בתמיכה, בהנדסה. כך כשאתה מחשב בסך הכל, mm -hmm. דווקא הלקוח האסטרטגי הזה יצר רווחיות שלילית. אבל זה לא הנזק היחידי. הנזק הנוסף והיותר משמעותי, mm -hmm. זה שכתוצאה מהשאיבה של אותו לקוח את משאבי הארגון, לקוחות אחרים נפגעו. כן. ואז מה קרה בסופו של יום? הלקוח האסטרטגי המשיך להיות אסטרטגי, אבל לקוחות שהכניסו את הכסף נעלמו. אז כן. מה עדיף? לקוח אסטרטגי אחד שקונה במיליון דולר, אבל עם רווחיות שלילית? או הרבה לקוחות יותר קטנים שרוכשים ב-800 אלף דולר, אבל ברווחיות הרבה יותר גבוהה. וזה מה שנדרש לא לא. היום. כן. זה מה שנדרש היום. של... חוץ מהנושא של רווחיות, איזה עוד דברים, מה שנקרא, גורמים לך לקבל החלטה לפטר לקוח? <laughs> ישנם לקוחות שאף פעם הם לא יהיו מרוצים. <laughs> זה מין <laughs> DNA ארגוני <laughs> שהלקוח אף פעם לא מרוצה. פולענים. <laughs> פולענים, <laughs> במקצוע. ואז, <laughs> מה אני עושה? האם אני ממשיך לשרת אותו, ובסופו של יום הוא ימשיך להפיץ את ה... בחוג לקוחותיו, באותו תעשייה, כמה אני גרוע ולא נותן שירות ולא עונה על הצרכים שלו, דבר שגורם לי נזק עקיף. מבחינתי, עדיף להגיד ללקוח הזה, לך אל התחרות שלי, תעביר את הלקוח באהבה לתחרות שלך, כדי שהוא לא יגרום לך נזק כתוצאה מכך שהוא מדבר רעה עליך כחברה. שמנסה לתת לו את השירות ולא מצליחה כי הוא אף פעם לא מרוצה. אני אשתף אותך בעוד דבר שבגללו לא פיטרתי לקוח. קרה מצב שהלקוחות במקרה הזה זה B2B ואחד מהלקוחות שלצורך העניין הם קבלנים, קבלני משנה בפרויקטים אין לו ציוד מספיק, אתה יודע, ציוד מספיק אה, אה, חדיש ואז מה שקורה המחיר שלו מול הלקוח קצה גדל עכשיו מכיוון שאני מספק לו את חומרי הגלם קורה מצב בשוק שהוא פתאום מרים את הרף של המחירים למעלה ואז זה אומר שאני לא מספק סחורה כי השחקנים האחרים בוא נגיד עובדים ומתחרים עכשיו זה נשמע מצחיק שאתה יודע תמיד אומרים שמע אם מורידים מחיר זה אוקיינוס אדום ואחד אוכל את השני אבל פה קרה לי בדיוק ההפך עכשיו אני לא לוקח את זה בתור איזה משהו מייצג אבל אני אומר שחלק מהלקוחות שהם משמעותיים בתמחיר בענף ואני מספק את חומרי הגלם, מאוד חשוב להבין מה הם עושים בשוק. גם מי שמוריד מחירים בצורה משמעותית, מקריס את השוק. ובשורה התחתונה, פוגע לי ברווחיות, כי זה מתגלגל אליי, תוריד מחירים. אנחנו צריכים להיות כלכליים בפרויקט שלקחנו. אז גם זה גרם לי, גרם לי לפטר לקוח. זו עוד סיבה. עוד דבר שלי קרה, התחלתי להבין שזה סוג של סכין בגב. זאת אומרת, היה לי לקוח, שבסך הכל, אתה יודע, די לכלך במרכאות בשוק את השם שלי כספק, די שיתף פעולה עם המתחרה. עכשיו, אתה יודע, זה, זה שוק חופשי, אתה לא יכול, יש גם, יש גם רגולציה בנושא הזה, אתה לא יכול פתאום להגיד לזה אני מוכר, לזה אני לא מוכר, ובלי הסברים מפורטים, אבל הלקוח הזה פוטר, כי הבנתי שכל דקה איתו זה יותר נזק. עכשיו, אם אנחנו מגיעים למצב... אני רוצה לומר בני, בני. אני, אני רוצה רגע להוסיף משהו ב... כן. אני רוצה להוסיף משהו בנושא הזה. הצורך של עסקים למכור ברור וידוע. השאלה היא עד כמה מחלקת המכירות מתכננת מראש את אותן קבוצת לקוחות שהיא רוצה להתמקד על מנת למנוע מצב של להגיד ללקוח אני לא רוצה לעבוד איתך, כי זה חוכמה בדיעבד. העבודה הסדורה של מחלקת המכירות, של צוות המכירות, של איש המכירות, דרך לנתח את הלקוח, להבין, יכולה למנוע אי נעימויות בעתיד, כי זה לא נעים לבוא ולהגיד ללקוח אני לא רוצה לשרת אותך או למכור לך על ידי זה שאתה מקפיץ את המחיר פי שמונה. ואז כמובן שהלקוח לא ייקח אותך מצד אחד. Mm -hmm. מצד שני, אני חושב שלקוחות שמבינים את הערך שאתה נותן להם, והארגון בכללותו והאנשי המכירות בפרט יודעים לייצר long term business relationship, יודעים לייצר מערכת יחסים ארוכת טווח, בצורה הזאת זה יהיה win-win לכולם, ואז מחלקת המכירות לא תגיע למצב שהיא צריכה לפטר את הלקוח. זאת אומרת, אנחנו מדברים על פיטורי לקוח כנושא נקודתי, mm -hmm. אבל המשמעות הפנים-ארגונית, הניהול, והתכנון, והתמחור, והאספקה, וה-engagement עם הלקוח, והשיווק איך אני משווק לאותו לקוח, סך הכל האלמנטים האלה, אם הם מתבצעים נכון, החברה לא מגיעה למצב של אני צריכה לפטר את הלקוח. כן, גם האמת שאנשי המכירות הם המודיעין, הם הקו הראשון שלמעשה של פוגש את הנתונים בשטח והם אלה שצריכים להציף אותם כמה שיותר מהר למעלה כדי לקבל את ההחלטות. עכשיו, אם מפטרים לקוח, איך צריך לעשות את זה? ממה צריך להיזהר? ישנם כמה דרכים שאפשר להגיד ללקוח, ידידי היקר, אני לא רוצה לעבוד איתך. הדרך שהרבה גופים משתמשים לדעתי היא לא כל כך נכונה, זה מתחיל להקפיץ את המחיר. בדיוק. ואז אותו לקוח יכול לבוא ולספר לקולגות שלו שנמצאים באותו מגזר שוק, תשמעו, הם, הם מאוד מאוד יקרים, ואז אני למעשה יריתי לעצמי ברגל. אבל יש דרך אחרת. אני חושב שבסוף כולנו בני אדם, נחמדים יותר, נחמדים פחות, קשים יותר, קשים פחות, אבל בסופו של יום כולנו בני אדם. ותפקידו של אה, אה, איש המכירות, בצד הנקרא לזה היותר פסיכולוגי-חברתי, זה במקרים שבו הלקוח באמת מתחיל להיות עול לחברה, לבוא ולדבר בצורה עסקית עם נתונים, תראה הנה כמה קריאות שלך, תראה כמה שילמת, לשים את הכל על השולחן. ולהציב בפני הלקוח שתיים או שלוש אפשרויות. ואז לבוא ולהגיד, תראה, אפשרות אחת, זה שאנחנו ממשיכים אה, לעבוד ביחד, אני מוכן לעשות X, אתה תעשה את ה הוואי. אפשרות שנייה, זה שנפסיק לעבוד ביחד, ואז ניפרד כידידים. אפשרות שלישית, זה שנגיע לעימותים, דבר שאני בתור איש מכירות לא רוצה להגיע. עכשיו אדון לקוח, תבחר מה בעל, איך אתה רוצה לעבוד אה, אה, איתי, אחת משלושת האופציות האלה, מה שתבחר, אני אחריך. אני חושב שאנשי מכירות שמסתכלים על המכירה כוואן שוט, כאירוח יחיד, במיוחד בעולם הזה של ה-B2B ובמיוחד בעולם של עסקאות גדולות וארוכות טווח, טועים לאמת. מבחינתי המכירה התחילה לאחר שההזמנה הגיעה לארגון. כי אז אני חייב לשמר את הלקוח, לתת לו הבנה שאני פה בשבילו, לחשוב על המכירה הבאה, לטפח את מערכת היחסים, לגרום לו להבין שאנחנו שומעים אותו, רוצים את טובתו, רוצים את, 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 את השם שלו לאורך זמן. זאת אומרת, <coughs> מה שאתה אומר זה שלמעשה אחרי שבוצעה ההזמנה, איש המכירות לא סיים את התפקיד שלו והוא כל הזמן נמצא באיזה מוניטורינג כדי לראות שהכל מתנהל נכון? הוא מתחיל את... אז למכור, כן, הוא מתחיל אז למכור. כי מה זה אומר? אם בנית, אפילו אם יש לך מוצר חד פעמי של 5,000 שקל, כן. אתה אומר רגע, מה להשקיע ב-5,000 שקל? הוא קנה, הוא הלך. <coughs> לא, זה שהוא קנה זה נפלא. אבל זה שהוא יכול להמליץ ללקוחות שלו, לחברים שלו, לקולגות שלו, זה עוד כסף. זה, ש... שהיום... זה שהיום הוא קנה ממך ב-5,000 שקל, אולי <אח> מחר הוא ירצה לקנות ממך עוד. האמת שזה מתחבר מאוד לגישה של השיווק, השיווק המודרני, של הבשלת לקוח, אבל יש הבשלת לקוח, זה באמת לקוח שאו ימליץ לאחרים, או שיהיה מאוד מרוצה. אני אכניס עוד קטגוריה אחת, שהיא יותר נוגעת למגזר הציבורי. ששם מגיעים מאוד מהר לצערי למכתב מעורך דין זאת אומרת מישהו לא זכה במכרז או פתאום מישהו לא מבין למה הוא לא זכה במכרז אז זה מתנהג אחרת מאשר במגזר הפרטי וישר יש מכתב מעורך דין והכללים הם אחרים לגמרי נתקלתי בזה לא פעם ולא פעמיים ואני יכול להגיד שבחלק מהפעמים הרגשתי חסר אונים ובאמת שיגרתי מכתב מעורך דין ומה שיותר עצוב שהתוצאה הייתה שבאמת קיבלתי מכירה אז זה רק מראה מרא שהשימוש בדגל האדום הזה בלית ברירה עובד בנושא הזה וזה נשאר לאורך זמן זאת אומרת כבר זוכרים שהחברה הזאת היא מה שנקרא אם היא לא מבינה משהו ולא מסבירים לה היא תשלוף, היא תשלוף את הכרטיס האדום הזה אז זה, ה, זה הנושא נכון, הזה אבל אני אתחר בני אני רוצה לשאול אותך, ש... רוצה... לשאור... אותך שאלה הרי שיווק ומכירות אחד הם. נכון. פעם, פעם, אמרו שיווק זה עד לנקודה הזאתי ומכירות זה מהנקודה הזאתי. היום השיווק והמכירות זה מקשה אחת, אי אפשר להפריד אחד את השני. נכון. מה ההמלצה שלך לגוף שנתקל עם הלקוחות במקרה הזה שהם רוצים להגיד לו ביי? מה היית, אתה ממליץ להם מהצד השיווקי דווקא, איך להתגונן נגד מקרה כזה? נגד מקרה של לקוח שרוצה לעזוב? לזה הכוונה? ש... שרוצים להזיב לקוח, כן. תראה, זו שאלה, מה שתקרא, זה קצה הקרחון, כי המש... המשקל האמיתי שלו זה מתחת לפני המים. אם מסתכלים בראייה לטווח ארוך, אז הנהלה אצל לקוחות מתחלפת. ולפעמים מגיע דור שני ודור שלישי, אבל צלקות כאלה נשארות להרבה זמן. בעיקר באנשים הקבועים שנשארים שם הרבה זמן, והם כבר מסננים החוצה, איתו לא עובדים. אז אני mm -hmm. מאוד uh, חושש ליצור קצר כזה. התפקיד של השיווק כאן הוא כל הזמן להציף את החדשנות ולהראות דברים מאוד משמעותיים uh, עבור הלקוחות במגרש שלהם כדי לבסס אוטוריטה, כדי להראות שאנחנו עם עוד כמה נקודות בשוק הזה מעבר למתחרים ואני מאמין שזה עושה עבודה. דרך אגב אני אגיד לך עוד דבר, מערכת יחסים משתנה כשפתאום אני מבין את ערכו של מותג אני מבין שפתאום החברה של בני היא אוטוריטה ומשמעותית טובה יותר גם ברמה של להבין את השוק, גם ברמה של להתייעץ איתה. הרבה פעמים קיבלתי הזמנות מלקוחות כי אמרו, שמע הוא מספק באמת את איקס אבל שב איתו לקפה ותבין הרבה דברים על השוק הזה, אוקיי? וזה נותן כמה נקודות למרות שאתה יקר במחיר. לכן בגישה שלי שהיא בכובע הזה של מנהל שיווק אני אמשיך לעשות הבשלה גם לאותו לקוח שנפרדו דרכנו בידידות כדי שהוא גם מדבר בשוק, תמיד הוא נפגש בסוף, אותו לקוח, עם הרבה מאוד אנשים בברנז'ה של הענף הזה הוא נמצא בכנסים, הוא מתחכך עם לקוחות פוטנציאליים עכשיו אם בקטע הזה נוצר משהו שלילי זה מתחיל, אתה יודע, זה, זה, זה אבן בשלולית מים זה מתחיל ליצור את הגלים שלו וליצור בעיה אז בנושא הזה דרך אגב לא תמיד יש, מיישרים תעדורים בין המכירות לשיווק, אבל השיווק לא יכול להגיד מילה כי המכירות צריכים להביא את המכירות, וכמו שאמרת אני מאוד מסכים לתפיסה הזאת שזה ראייה עסקית ולא מכירה, ובקטע הזה באמת אני נותן הרבה קרדיט לאנשי מכירות, דרך אגב זה גם אומר הרבה על מה קרה לאורך השנים עם איש מכירות, איש מכירות צריך פתאום לקרוא אקו סיסטם, הוא צריך להכין מודיעין עסקי, הוא צריך לקרוא את הוא צריך לקרוא סקירות, משהו שאתה יודע, לפני עשר שנים, חמש 15 שנים, זה לא היה. אתה רואה הרבה שיתוף פעולה בין איש מכירות כזה, שלפעמים הוא מנהל דסק, הוא מנהל תחום, הוא מנהל קטגוריה, ולשבת עם השיווק, הוא אפילו נותן משימות לשיווק. תחקרו לי את השוק, תנו לי מגמות, תנו לי יתרונות, הוא מציף צרכים, אני רוצה את היתרון הזה כי המתחרה נוגס בי, עכשיו תעבירו את זה הלאה ובואו נבנה את זה. זה מערכת יחסים מדהימה, אבל אני לא הייתי, לא הייתי זונח אחד שפיטרו אותו. במרכה. אני חושב שאת העיקר סיכמנו, ותודה לך על הרעיון. תודה, אמיר ואנחנו נמשיך לסייע לגופים לא להגיע למצב שהם רוצים לפטר לקוח, אלא שלקוחות ירצו לעבוד עם אותם גופים. תודה רבה. תודה לכם, מאזינים יקרים, על שהשבתם לפודקאסט. אני מקווה שהוא נתן לכם ערך. אתם מוזמנים לשלוח אלינו את הנושאים המעניינים אתכם. תודה, והמשך יום נעים.